במשטרה הוחלט להיאבק בכל דרך אפשרית בתופעה מסוכנת שהולכת ומתרחבת, סינבור מסוקים בפנסי לייזר. מפקד יחידת המסוקים של המשטרה אומר היום לחדשות ערוץ 2, מה שהחל כמעשה קונדס של נערים, עלול להסתיים בהתרסקות מסוק. עם הפרטים והתמונות הבלעדיות, כתבנו לענייני משטרה, משה נוסבאום. אזור העיר לוד סמוך לשכונת הרכבת שלשום בשעת ערב מאוחרת. מסוק של המשטרה חג באזור בפעילות מבצעית, ואז זה קורה. טייס המסוק מסתנבר לכמה שניות מהבזק של פנס לייזר. שני נערים כבני 17 שנראים כאן נשענים על מכונית חונה עשו צחוק עם כלשונם, אבל הם לא חלמו על כך שהטייס באותן שניות מזעיק כוח של משמר הגבול. אחרי כמה דקות שני הצעירים נעצרו. סינבור כזה, התופעה המיידית, האיש עוצם את העיניים, הטייס עוצם את העיניים ומתכופף תגובה אינסטינקטיבית. אם מדובר בטייס, טייס בודד שטס ויש כאלה, הדבר הזה יכול להיות מאוד מאוד מסוכן. עד כדי התרסקות? עד כדי התרסקות. מדובר בתופעה כלל עולמית שהולכת ומתרחבת. כאן בארץ כבר התקבלו לא מעט תלונות מטייסים של מטוסי נוסעים שבאים לנחיתה בנמל התעופה בן גוריון, וברגעים הקריטיים מסונברים בפנסי לייזר. באופן נחרץ אני אומר לך שזה הולך וגובר, אין שום ספק בעניין הזה, זה הולך ומתפזר, אנחנו רואים את זה בכל מיני נקודות בארץ, לעתים פעמיים עד שלוש פעמים בשבוע. ושוב העיר לוד, לפני כמה חודשים, הצעירים האלה שעל הגג סינברו טייס של מסוק משטרתי, אחד מהם מסתיר את הלייזר מתחת לאחד הרעפים, הצעירים עוזבים את המקום קודם שהגיעו השוטרים, וכך מכוון טייס המסוק מלמעלה את אחד השוטרים שמנסה לאתר את מקום המסתור. אתה רואה את הצלחת מאחוריך? אתה הלך ימינה לכיוון הגג רעפים, עכשיו תסתכל מתחתך בצד שמאל, הם הרימו את הרעפים והחביאו את זה, או איזשהו בלוק או משהו כזה, תרימו משהו, יש שם משהו שצריך להרים וזה מתחתיו. מסוק 42. התופעה הזאת לא הייתה מוכרת עד לפני כשנתיים, עכשיו זה מתפשט ממעשי קונדס של נערים ומגיע לאחרונה למאבק החרדים בירושלים. ניסו לסנבר אותנו שם מכמה מקומות, מספר ניצב משנה עדר ומדגיש, זו סכנה ממשית לטייסים. לנו יש דיווחים קונקרטיים כאן מישראל על דיווחים של טייסים שנפגעו בפועל. העיניים נפגעו והאנשים האלה קורקעו למספר ימים. חשוב לדעת, מדובר בעבירה פלילית לכל דבר שהעונש עליה עלול להגיע עד למאסר של כמה שנים. נחכה שהוא יעיר עלינו ואני אמשיך להכווין אתכם. אקדח לייזר.